סוף סוף סיימתי את זה. כל מאחורי. מזל טוב ילד. אבל עד עכשיו דייך ילד קרקרד. האדמו"ר קורא לך. האדמו? מה עשיתי? מה חשבת? להיות אדם מבוגר זה כזה קל? בוא. כנס, כנס, שיר, שיר במקום, האדמו"ר כבר מגיע. שלום עליכם, שלום עליכם. שב, שב, שב. איך קוראים לך, חמוד? יונתן, כבוד הרב, והיית בבר מצווה שלי. או, שם יפה. או, סיפרו לי הורים שלך, קראו לך השם רבי יונתן אייבשיץ. או, צדיק גדול, שמעתי כמוך. שמעתי שזכית בשעה טובה לבר מצווה, קראת פרשה בצורה מאוד יפה. תודה, כבוד הרב. אבל זה היה חלק קטן. עכשיו מספר מבחנים שאתה צריך לעבור, כדי שתזכה להיות אדם בוגר השייך לעם ישראל, לעם סגולה. מבחנים? כשלמדתי לבר מצווה לא דיברו איתי על מבחנים. אתה חשבת שלשנן פרשה אחת זה כבר להיות בוגר, זה להיות שייך לעם ישראל. אם כן, עליך לעשות המבחן הראשון. במבחן הראשון, כמו משה, עליך לטפס על הר גבוה, גבוה, גבוה. הר? נכון. בפסגה, תמצא את המשך המטלות שאנחנו מטילים עליך. תחזור אליי כשתסיים. אבל כבוד הרב, מה קשור הר לקיום המצוות? יש חשיבות גדולה ורבה לטייל בארץ ישראל. אפילו השמץ לבית אברהם אבינו אומר לו, קובי תלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, כי לך את עיננה. ההליכה היא דרך לקבל זכות בארץ ישראל הקדושה. קדימה, רבי יונתן, לך לבצע, נתראה בקרוב. להתראות. בהצלחה, עושים את הפרס. עכשיו אפשר ללכת לבית ספר אלינו. מה, אני בגולני? יאללה, יש לי רעיון. יאללה, אלו, כנסו. איך עברתי עליהם? ברכות על ביצוע המשימה הראשונה, כעת עליך להגיע בריצה לבריכה העירונית, ושם יחכה לך הסבר נוסף, האדמו"ר. סבבה. לא מאמין, עכשיו אני צריך לצעות ברגל. מה, אני בסיירת מטכ"ל?
עליך לשחות 40 בריכות, לאחר מכן ללכת למגרש הכדורסל, עכשיו מחכה לך פתק נוסף, בתודה אדמור. נו, מה עכשיו 40 בריכות, מה אני באולימפיאדה? יש לי רעיון. תודה, הצלת אותי. עליך לעזור לחבריך לנצח במשחק כדורסל, האדמו"ר. או, סוף סוף משהו כיף. יונתן, בוא, בוא. חכו שנייה. וואי, כבר מאוחר, יש לי שיעור גמרא. טוב, בא, אני הולך. ענני, בבקשה, בשתי כפות ידיי. באמונה בלב בשתי עיניי אני בפנים שלם רוצה לך קבלני עם התפילות עם כל תחנונים עם הדמעות של כל הצדיקים שיח שפתיים שבאו לפניך שלום כבוד הרב נראה לי שנכשלתי בוא בני היקר אבל לא נכשלת. אבל לא ממש ביצעתי את המשימות כמו שצריך. חיפפתי קצת. אני יודע, בני היקר. אתה יודע? אבל איך? בוא בואי נאמר שהייתה לי עזרה. אתם? בני היקר, הקשור במשימות הייתה הדרך ולא המטרה. בדרכך שלך קיימת את המצוות והראית שאכן אתה ראוי להשתייך לעם הנבחר, עם ישראל. יאללה, אלו, כנסו. תודה, הצלת אותי. גם ברגעים הקשים של עייפות פיזית או לחץ של זמן, לא שכחת את התורה והמצוות ואת כל החינוך שספגת בילדותך. למעשה, יונתן, בדרכך שלך הראית שניתן לקדש את חיי החולים וקיימת את הפסוק בכל דרכיך דאר. אנחנו גאים בך, יונתן. רגע, אז זה אומר שאני יכול היום לשחק בלילה עם החברים במגרש? כן, בני, אבל קודם, צריך את החדר שלך.
ויונתן, לא תחשוב לגעת בג'יפ יותר, אוקיי? אוף!